המהפכה הפמיניסטית והתנועה לאומנות פמיניסטית נולדו בסוף שנות ה-60, אבל הרעיון הפמיניסטי נולד עוד הרבה קודם. ביחידה הזו נדבר בקצרה על פמיניזם ועל שני הגלים הראשונים של המהפכה הפמיניסטית. אין הגדרה אחת למושג פמיניזם. למעשה יש לו הרבה הגדרות, ולפעמים הן אפילו סותרות. יש סוגים שונים של פמיניזם. לכן המילה פמיניזם מופיעה גם ברבים. פמיניזמים. ההגדרה של פמיניזם תלויה באישה שמשתמשת בה ובמציאות החיים שלה. כלומר, היכן היא נולדה, מתי היא נולדה, לאיזה גזע או קבוצה אתנית היא משתייכת, או מה המעמד החברתי שלה. כל סוג של פמיניזם מאמץ נקודת מבט שונה, אידיאולוגיה או פוליטיקה שונה. יש למשל פמיניזם ליברלי, פמיניזם רדיקלי, פמיניזם תרבותי ופמיניזם פוסט-מודרני, ויש עוד סוגים. מה שכן משותף לרוב הפמיניזמים הוא הכרה בכך שנשים נמצאות תחת דיכוי של הפטריארכיה. הפטריארכיה היא שלטון האב, ובחברה פטריארכלית, הגברים אלה שמייצרים את החוק ומייצגים אותו, מארגנים את החברה ומנהלים אותה. דיכוי הנשים בחברה הפטריארכלית מתבסס על ההנחה שנשים הן שונות באופן מהותני מגברים ונחותות מהם. ועל היסוד הזה נחקקו חוקים שאוסרים על נשים או מגבילים אותן להיות שותפות בדת, בחברה, בתרבות, בעולם העבודה, בחינוך, בהשכלה, בכלכלה. המטרה של הפמיניזם היא למסד את הזכויות של הנשים ולשפר את המעמד שלהן, ובמקרים רבים להשיג שוויון הזדמנויות. ההתארגנות של נשים הקוראות לשוויון החלה עם תקופת הנאורות בשלהי המאה ה-18. באנגליה ובצרפת קיבלו אנשים השראה מהמהפכה הצרפתית שקראה לשוויון זכויות בין כל האזרחים, כלומר בין כל הגברים. ובארצות הברית הן קיבלו השראה מהתנועה לשחרור העבדים. האנשים החלו לשאול, יש זכויות לכלל הגברים, אבל איפה הנשים? וככה בעצם נולד הגל הראשון של הפמיניזם, שגאה במקומות שונים בעולם במשך המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20. את השיא של הגל הזה מייצגות הסופרג'יסטיות, שנאבקו על הזכות של נשים לבחור. המדינה הראשונה שנתנה זכות בחירה לנשים הייתה ניו זילנד בשנת 1893. באנגליה קיבלו הנשים זכות בחירה בשנת 1918, ובארצות הברית בשנת 1919. בישראל ניתנה זכות הבחירה לנשים עם הקמת המדינה. אמנם המטרה של קבלת זכות בחירה לנשים הושגה, אבל עם עליית המשטרים הפשיסטיים באירופה, נחלש המאבק הפמיניסטי של הגל הראשון והורגשה ירידה בפעילות. עם זאת, דווקא על רקע ההיחלשות של התנועה הפמיניסטית בין שתי מלחמות העולם, קרה משהו לא צפוי. אנשים באירופה ובארצות הברית נקראו להחליף בשנות ה-40, בתקופת מלחמת העולם השנייה, את הגברים שגויסו למלחמה, והן יצאו לעבוד, בהרבה מקרים בפעם הראשונה בחיים שלהן. הן השתלבו בניהול חיי העורף בכל המישורים, חקלאות, תעשייה, צבא, מסחר, אפילו הופנו תקציבים להקמת מעונות יום וגני ילדים עבור האימהות העובדות. אבל כשהסתיימה המלחמה הממושכת והאיומה הזו, הייתה שאיפה לחזור לנורמליות. כלומר, לחזור אל הסדר הישן שבו גברים נמצאים בספירה החיצונית, ואנשים בספירה הביתית. הגברים חזרו הביתה מהמלחמה ורצו לקבל בחזרה את המשרות שלהם, ואילו הנשים היו צריכות לחזור למקום הטבעי שלהן, עקרות בית. באמריקה, שחוותה שגשוג כלכלי יוצא דופן לאחר המלחמה, אפילו נוצר אידיאל חדש של עקרת בית. אישה בורגנית שגרה בבית יפה וגדול בפרברים, מוקפת במכשירי חשמל משוכללים, תומכת בבעלה שמפרנס את המשפחה ומגדלת את הילדים. והיא עושה כל זה בשלווה ובחינניות. אבל האושר היה רק למראית עין. בשנת 1963, העיתונאית האמריקאית בטי פרידן פרסמה את הספר המסתורין הנשי. פרידן דיברה על ואל הנשים האלה, הנשים הלבנות מהמעמד הבינוני שחיות חיי רווחה נעימים כעקרות בית בפרברים, אבל הן בכל זאת אומללות. בוא נקרא קטע מהספר של פרידן, שבו היא מצביעה על המצוקה של אותן נשים, שאותה היא כינתה הבעיה שאין לה שם. הבעיה הייתה מוטלת קבורה ודוממת בליבן של נשים אמריקאיות זה שנים רבות. היו אלה אי שקט מוזר, תחושת חוסר סיפוק וכמיהה, שמהם סבלו אנשים בארצות הברית באמצע שנות ה-50. כל אישה שגרה בפרברים סבלה מכך לבדה.
כל אימת שהציעה את המיטות, קנתה מצרכי מזון, התאימה ציפיות לסדינים, אכלה חמת בוטנים בחברת ילדיה, הובילה צופים במכוניתה, שכבה לצד בעלה בלילה. היא פחדה אפילו לשאול את עצמה את השאלה הדוממת. האם זה הכל? פרידן זיהתה את המצוקה של הנשים האלה. הן הרגישו אומללות משום שהן היו צריכות לנטוש כל שאיפה לקריירה או להשכלה. הן בעצם לא יכלו לתת איזושהי משמעות לחיים שלהן מעבר להיותן אימהות, רעיות ועקרות בית. החיים שלהן היו עבודה אינסופית ומפרכת שחוזרת על עצמה, לפעמים משעממת ושנעשית בבדידות גדולה. כל אישה בבית לבדה, וכל זה בלי לקבל משכורת. למרות העבודה הקשה שלהן, אנשים לא יכלו להיות עצמאיות. הן נשארו תלויות כלכלית בבעלים, ולמעשה בלי כסף משל עצמן. הן לא יכלו להחליט החלטות בנוגע לחיים שלהן. הגל השני של הפמיניזם התחולל בסוף שנות ה-60, והוא התאפיין בהתפכחות של הנשים, בהבנה שלהן שהזכות לבחור, שעליה נלחם הגל הפמיניסטי הראשון, לא תספיק. הפמיניסטיות החדשות ביקשו להבין את המבנים החברתיים שמביאים לדיכוי נשים ולחשוף אותם. לא רק בקלפי, בעצם הן דרשו לבחור גם בבחירות שנוגעות לחיים שלהן. המגמה הזו בלטה בעיקר בפמיניזם הרדיקלי, שהיה הזרם האידיאולוגי והאקטיביסטי מתוך הסוגים של הפמיניזם. בהשקפת הפמיניזם הרדיקלי, הדיכוי של האישה בחברה הפטריארכלית הוא עמוק ומבני, ונדרש שינוי יסודי של תשתית החברה כדי להביא לשוויון מהותי בין המינים. הפעילויות של הפמיניזם הזה היו ההגות שנכתבה בשפה בהירה, נגישה ומלאיבה כמו זו של בטי פרידן, אבל גם מיזמים אקטיביסטיים, מחאות, הפגנות ופעולות ציבוריות, לצד פעילות בקבוצות להעלאת מודעות. בקבוצות האלה, נשים היו נפגשות וחושפות תכנים אישיים ואינטימיים מהחיים שלהן, נושאים שהושתקו עד אותה תקופה. הן דיברו על אימהות, עבודה, דימוי גוף, הטרדה מינית, אונס ואלימות במרחב הציבורי או בתוך הבית. באופן הזה, הן הביאו את החיים הפרטיים שלהן לספירה הציבורית, ולאור הפרקטיקה הזו עלה הרעיון שהאישי הוא הפוליטי. הרעיון הזה הופיע לראשונה כחותרת במאמר שכתבה קרול הניש, שהייתה דמות פעילה וחשובה במהפכה הפמיניסטית. הניש טענה שאין שום דבר טבעי במה שמוגדר אישי. יחסים אישיים, אימהות, אהבה בין בני זוג, מראה חיצוני, חלוקת עבודה, הפלות, כלומר כל הנושאים והערכים שהחברה המערבית התרגלה להחשיב טבעיים, הם לחלוטין חברתיים ופוליטיים. פוליטי לא במובן המפלגתי, אלא פוליטי במובן הרחב של יחסי כוח. הניש רצה להוכיח שהבעיות האלה משקפות יחסי כוח בין גברים לנשים. כלומר, הן לא בעיות אישיות, אלא סוגיות חברתיות. הבעיות האלה משותפות להמוני נשים, ולכן כדי לשנות את המציאות, צריך לטפל בהן באופן קולקטיבי. באווירה זו של התנועה הפמיניסטית בארצות הברית, שהתקיימה במשך כל שנות ה-70, עם אלפי מיזמים אקטיביסטיים, אלפי ספרים, מאמרים ומנשרים, צמחה גם התנועה הפמיניסטית באמנות, והיא הייתה לאחד מהביטויים העוצמתיים ביותר שלה.